שלום לכולם, כאן צלם ים בשידור היומי, ה-16 ביוני 2008, יום שני, שעה 4 אחר הצהריים, חוף קבר השייח. ושוב התחזית השתנתה, אמנם ירידה קלה בטמפרטורות, אבל גובה פני הים מסרב לעלות. גובהו כרגע בין 40 ל-50 סנטימטרים, וסביר להניח שיישאר כך גם מחר בבוקר לכל היותר, ויחל לרדת בהדרגה לקראת יום רביעי. עד כאן להפעם, המשך יום טוב לכולם, ונתראה במים. להתראות. He's talking about love. He's talking about love.